ערכין דף ת, מתחילים בעזרת השם, דף ח עמוד ב, במשנה למטה. מסופר, מסכת ראשונה דף חפי, בזמנו של רבן גמליאל, כשהוא היה נשיא של כל עם ישראל, אז באותה תקופה לא היה כתלוחות שנה שיש לנו היום, ואם רצו לדעת למשל מתי זה א' תשרי, מתי זה ראש השנה, אז היו מסתכלים על השמיים, אם היו רואים את הירח, הרי הירח כל חודש, הוא בהתחלה נעלם, ואז הוא גודל גודל, עד שהוא נהיה יותר ויותר קטן, עד שהוא נעלם, ואז עוד פעם הוא מתחדש. אז כשראו את החודש מתחדש, היו עדים שראו, היו באים לבית הדין, חוקרים אותם, ואז מחליטים לקדש את החודש. ואז היו קובעים ראש חודש. פעם הגיעו אליו עדים, ולפי איך שהוא חקר אותם, הוא החליט שראש חודש יהיה מקודש ביום מסוים, שראש השנה לפי זה יצא ביום מסוים. אחד מהתלמידי החכמים הגדולים שהיו אז היה רבי יהושע. והוא לא הסכים עם הפסק הזה של רבן גמליאל, אבל מתוקף הסמכות של רבן גמליאל שהיה נשיא, שהוא היה גם כן, זאת גם כן ההחלטה שהתקבלה בבית הדין, הוא קבע שעכשיו ראש חודש, ואמר לרבי יהושע, אפילו אם אתה לא מסכים עם הפסק הזה, מכיוון שככה התקבל הפסק פה בבית הדין, אתה תהיה חייב גם לקבל את הפסיקה הזאת. ועד כדי כך, שהנה עוד 10 ימים יהיה בעזרת השם יום הכיפורים, שזה יום שמאוד מאוד חמור לחלל בו את היום הזה, לעשות בו מלאכה. ואני גוזר עליך שביום הכיפורים, יום הכיפורים שיוצא בחשבון של בית הדין, תשמור עליו כמו שצריך. אבל את היום הכיפורים לפי החשבון שלך, תחלל אותו, אל תשמור את היום הזה, עד כדי כך שתבוא אליי במקל, בתרמיל, תוציא מרשות לרשות, תחלל את היום שלפי דעתך יוצא יום הכיפורים, כי יום הכיפורים זה לפי מה שבית הדין פוסק. רבי יהושע מאוד מאוד נשבר מזה, מסופר שרבי עקיבא מצא אותו כשהוא מאוד מאוד מייצר, אמר לו מה אתה מייצר? אמר, הוא קילל את עצמו, שעדיף לו 12 חודשים חלילה להיות חולה במיטה, רתוק למיטה, אמר שם, מסביר שם שבצורה הזאת הוא לא יוכל לקיים את הגזרה של רבן גמליאל ולהגיע אליו בתוקף זה שהוא חולה. הוא מעדיף 12 חודשים להיות חולה, העיקר לא לחלל את יום הכיפורים לפי החשבון איך שיצא לרבי יהושע. אמר לו רבי עקיבא, הוא היה תלמידו, רבי, אתה נותן לי אולי לומר משהו שאתה בעצמך למדת אותי פעם? אומר לו, אתה יכול להגיד. אמר, אתה פעם אמרת לנו דבר מאוד מאוד חשוב. הפסוק, כשהוא מדבר על, לגבי מתי קובעים ראש חודש, כותב 3 פעמים את המילה אתם. ואתה לימדת אותנו שכל אחד מהמילים האלה מלמד במקרה אחר. אתם, הכוונה שאתם קובעים מתי יהיה ראש חודש, גם אם אתם שגגתם בשגגה וטעיתם. זה פעם אחת. אתם, פעם שנייה שכתוב, זה אפילו מזידים. אפילו עם בית הדין, בכוונה, קובעים ראש חודש, לא ביום שבאמת הלבנה מתחדשת, יש להם, לפי כללים מסוימים, את הסמכות לקבוע ראש חודש ביום אחר. ואתם אפילו מוטעים, אפילו אם מתאים אתכם, אם אתם קבעתם שבאותו יום זה ראש חודש, באותו יום יהיה ראש חודש. בלשון הזה אמר לו רבי יהושע, עקיבא ניחמתני. הסיפור הזה מכניס אותנו להווי של אותה תקופה, תקופה מפוארת שהיה לנו בעם ישראל, שבית הדין היו קובעים מתי יהיה ראש חודש, והם מקיימים את המצווה של לקדש את החודש. שבית הדין היו אומרים על החודש הוא מקודש, והיו קובעים באיזה יום יהיה היום הראשון של החודש הבא. ולמעשה הדף שלפנינו זה ככה בפעם אחת מביא את כל היסודות, מה שנוגע לעניין שלנו, שנוגע לעניין קידוש החודש, וכדי שזה יעבור לנו בעזרת השם בקלות ובראיתות, כדאי לדעת כמה יסודות חשובים בעניין הזה. הדבר הראשון שצריך לדעת, שיש מה שהלוח השנה, איך בנוי הלוח השנה היהודי, זה אחד מהאיזונים הכי מופלאים שיש בעם ישראל, שהם לא נוטים יותר מדי לצד אחד ולא נוטים יותר מדי לצד השני, אלא הם בדיוק בדרך האמצע. יש מצד אחד את הלוח השנה שמפורסם מאוד בעולם, שכאלה קוראים לזה הלוח הלועזי. הרעיון של הלוח הזה, למניינם, ינואר, פברואר וכדומה, הלוח הזה מבוסס לפי שנת חמה. השנה של השמש. השנה של השמש זה כמה זמן שלוקח לכדור הארץ להקיף את השמש.
כדור הארץ להקיף את השמש, זה יוצא במשך 365 יום. 365 יום ועוד 6 שעות. זה, אומות העולם לקחו את הלוח השנה הזה, מה שטוב בו, שזה בעצם מאזן את המזג אוויר. קיץ, חורף, תמיד יצא חודש, החודש הראשון יצא תמיד בתקופה הזאת של השנה, במזג אוויר הזה של השנה. זה יותר מאוזן מבחינת המזג אוויר של הקיץ והחורף, התקופה, כמו שזה נקרא. יש מצד שני לוח שאנחנו, אולי יש חלקנו שכן מכירים אותו, העולם המוסלמי יותר משתמש בלוח הזה, שהוא הולך לפי החודש של הלבנה. פה אנחנו משתמשים בחודש, לא בשנה, חודש של הלבנה. כי במקרה של האלה שמונים לפי השמש, שכדור הארץ מקיף את השמש, אז יש את השנה, שזה 365 יום, שזה הזמן שלוקח לכדור הארץ להקיף את השמש, ומחלקים את זה ל-12. אבל המוסלמים הם למעשה מלכתחילה מתייחסים לחודש, לא לשנה אלא לחודש, הם הולכים לפי הירח. הירח מקיף את כדור הארץ כל 29 יום, 12 שעות ובערך 44 דקות. המונח שמתייחסים אליו כשמדברים על קידוש החודש, כמו שאפשר למשמוע את זה בכל מיני מקומות, מה שנקרא חלקים. מה זה נקרא חלקים? לוקחים שעה, מחלקים אותה ל-1,080. מחלקים את השעה ל-1,080, כל אחד מהם נקרא חלק. אז לפי חלקים זה יוצא 793 חלקים. אז זאת אומרת, הירח מקיף את כדור הארץ במשך 29 יום וחצי, 12 שעות זה חצי יום, ו-793 חלקים, שזה בערך 3/4 שעה. איך קובעים לפי זה כמה זה שנה, לפי הלוח שמונים לפי החודש? אז עושים כפול 12, זה יוצא 354 יום, 8 שעות, 876 חלקים. אז אם כן יש לנו את השנה לפי חודשי הלבנה, שזה יוצא סכום של בערך 354 יום, אחרי זה יש לנו את שנות החמה, שזה יוצא 365 יום. מה שיפה בעם ישראל, שאנחנו מונים גם לפי הלבנה וגם לפי החמה, לפי השמש. מצד אחד מונים לפי הלבנה, לפי הירח, כי התורה אומרת, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, זאת אומרת שהחודשים הולכים לפי משהו שהוא מתחדש. השמש לא מתחדשת. כל הזמן השמש הוא אותו גודל, אותו דבר, אבל הירח פעם הוא קטן, נהיה יותר גדול, יותר גדול, ואז הוא נעלם, ואז הוא מתחדש. אז התורה מורה לנו ללכת ולעשות חודשים לפי הירח שהוא כל הזמן מתחדש. ומצד שני אומרת התורה על חג הפסח, שמור את חודש האביב שבו יצאת ממצרים. יציאת מצרים היה בזמן שהמזג אוויר היה אביבי, שזה בין החורף לבין הקיץ. ואנחנו צריכים להקפיד שפסח תמיד יצא בחודש הזה, באזור הזה של השנה. ולכן, זה אחד מהסיבות המרכזיות שאנחנו מונים שנה לא לפי הלבנה, אלא לפי החמה. כי לפי החמה, תמיד יצא המזג אוויר, באמת, בזמן של התקופה, יצא אותו מזג אוויר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו הולכים לפי החמה, כמו למשל הלוח הלועזי שהולך לפי החמה, אז למשל תמיד ספטמבר, כמו שאנחנו יודעים, יצא באזור סוף הקיץ. אף פעם זה לא יצא בסוף החורף, כי זה הולך לפי השמש. אז אנחנו מצד אחד נצמדים לשנות החמה, מצד שני לחודשי הלבנה. עכשיו, יש אבל הפרש בין שנת חמה לשנת לבנה. אז מכיוון שחודשי הלבנה, שנת חודשי הלבנה זה 354 ימים בערך, ושנות חמה זה 365 ימים בערך, שזה יותר, אז לכן לפעמים מעברים את החודש, עושים עוד חודש. לכן יש לפעמים שאנחנו יודעים שזה שנה מעוברת. למה עושים 13 חודשים? כי אם היינו עושים חודש ניסן מיד אחרי אדר, היה יוצא שניסן יהיה באמצע החורף עדיין, או בסוף החורף. אנחנו רוצים שניסן יהיה באביב, לכן עושים עוד חודש, ואז מאזן תמיד החודש של הירח ביחד עם
שנה של השמש. חודש, מכיוון שאנחנו מונים את החודשים לפי הירח, מתחיל תמיד במולד הלבנה. מולד הלבנה. אז כמו שאמרנו, מולד הלבנה זה לפי הלוח שהמוסלמים מונים, שזה 29 וחצי יום, ושלושת רבעי בערך, 29 וחצי יום ו-793 חלקים. עכשיו, אנחנו היינו יכולים למנות את ה... היינו יכולים למנות באמת את ה... את החודש, להגיד שזה 29 וחצי יום חודש. אבל מפסוקים לומדים שאי אפשר למנות שעה, זאת אומרת, נאמר 29 ימים ו-12 שעות, זה חודש. לא, רק ימים אתה מונה לחודשים ולא שעות אתה מונה לחודשים. לכן צריך שזה יהיה או 29 ימים או 30 יום. אז בדרך כלל עושים חודש אחד של 29, חודש אחד של 30, ואז החצי יום הזה שבין ה-29 ל-30 נבלע ב-30. זאת אומרת, זה שעשינו 29 ולא 29 וחצי, אז חודש הבא אנחנו נעשה 30, אז אנחנו בעצם השלמנו את החצי יום הזה. זה בעצם הסיבה שאנחנו יכולים לשים לב בלוח רוב החודשים, זה עולה חודש אחד של 30 ימים, וחודש אחד של 29 ימים. ואחר כך עוד פעם 30, ועוד פעם 29. למה? כדי להדביק את החצי חודש הזה. עכשיו, אנחנו היום לא מעניין אותנו, או שלא כל כך... צריך לעניין אותנו כל החשבונות האלה. אתה רוצה לדעת מתי ראש חודש? פותח לוח, בבית הכנסת, בבית או בכל מקום, ורואה מתי ראש חודש. אבל בזמן של התלמוד שאנחנו כרגע עוסקים בו, השנה הייתה מתעברת לפי בית דין. בית דין היו קובעים את זה בעיקר לפי התקופה, כדי שכמו שאמרנו, יצא תמיד פסח באזור האביב. אז לכן היו חייבים מדי פעם להוסיף חודש לשנה. וראש חודש לפי מה היו קובעים? לפי הראייה. זאת אומרת, היו עדים שרואים, הנה, מולד הלבנה, הלבנה כבר התחדשה, היו באים להעיד בבית הדין, ובית הדין היו חוקרים אותם, בודקים שבאמת ראו, אז קובעים, הנה, היום יהיה ראש חודש. זאת אומרת, היו רואים בלילה, למחרת בבוקר היו באים לבית הדין, ומחרת היו קובעים, הנה, היום זה ראש חודש. עכשיו, האמת היא שבית דין בעצמם, כמו שאנחנו עכשיו חשבנו, ידעו מתי הולך לצאת ראש חודש. זה היה דבר נורא פשוט. הם ידעו שכל, שמולד זה מ-29 וחצי יום ל-29 וחצי יום בערך. הם יכלו לדעת מתי יהיה מולד הלבנה. בכל זאת יש מצווה מהתורה לקדש את החודש לפי הראייה. זאת אומרת, גם אם הם ידעו שאמור להיות ראש חודש, הם בכל זאת חיכו שיבואו עדים. ואם לא היו מגיעים עדים, מה היו עושים? היו ממתינים. למרות שהם יודעים שהיום זה ראש חודש, לפי החשבון, לא היו מקדשים את החודש אם אין עדים שראו. אם הם עצמם ראו, זה גם טוב. אבל אם אף אחד לא ראה ואף אחד לא בא להעיד, אז לא מקדשים את החודש. אם נאמר, היה עננים, היה יום חורפי עם הרבה עננים ולא ראו את הירח, בית דין יודעים שהיה ירח, לפי החשבון. בכל זאת לא היו מקדשים את החודש, אבל מה רק עד ה-30? זאת אומרת, לא היו עושים אף פעם חודש יותר מ-30 יום. זה גם כן כלל חשוב. ודבר נוסף, ברגע שאין לנו אף עד שראה את הלבנה, אז היו עושים חודש 30 יום, אבל גם זה היו צריכים שזה לא יהיה מדי הרבה חודשים ברצף ככה. כי ברגע שאתה תעשה עוד חודש 30 יום, עוד חודש 30 יום, אז יום אחד העננים יתפזרו ויהיה ראש חודש, ואנשים ישימו לב, רגע, נהיה פה ראש חודש בחפהי לחודש, זאת אומרת, זה נהיה פה מדי מוקדם. זה יכול להיות קצת זלזול בכל הקביעה של בית הדין, ברגע שיראו שמולד הלבנה הוא מדי מוקדם. אז לכן לא היו עושים 30 יום, לא היו עושים חודש מלא מדי הרבה פעמים. חודש מלא זה חודש של 30 יום. לא היו עושים את זה ברצף אחד אחרי השני, כדי שלא יהיה פער מדי גדול בין ראש חודש שבית דין קבעו לבין המולד הלבנה, שאנשים באיזשהו שלב יראו באחד מהחודשים הבאים, שכבר לא יהיה מעונן השמיים, אז כבר כן יראו את הלבנה, אז שיראו את זה בימים שבאמת די מתאים שאז יהיה הלבנה. 29 יום, 30 יום, שלא יבצר מצב שיראו את זה פתאום ב-25 לחודש, זאת אומרת, בחפי לחודש. כעת נעבור בעזרת השם למשנה. אומרת המשנה, אין פוחתין מארבעה חודשים המעוברים בשנה. הרי בשנה יש 12 חודשים. אי אפשר לעשות יותר מ-8 חודשים של 29 יום כל אחד, ולכן יוצא שאין יותר מ-4 חודשים של 30 יום. זה 8 חודשים חסרים, זה הכי הרבה.
אז הכי קצת של חודשים מלאים זה 4 חודשים. ולא נראה, הכוונה לא היה נראה לחכמים לקבוע לפי הכללים של החודשים שבידם, לא היה נראה להם לקבוע יותר על 8. אמרה תבהר מה הכוונה 8, האם 8 מלאים, 8 חודשים של 30 או 8 חודשים של 29. עוד דבר אומרת המשנה, שתי הלחם. בחג השבועות היו מביאים שתי לחמים, מחיטים, היו מניפים אותם בבית המקדש, כדי להתיר את התבואה החדשה לבית המקדש. אז שתי הלחם היו אופים אותו לפני שבת, לפני חג, היה אסור לאפות אותו בשבת או בחג. בשבת אף פעם אסור לאפות, אבל אפילו בחג שמותר לצורך אוכל נפש לעשות מלאכה, אבל כתוב אך אשר יעשה לכם ולא לגבוה. לצורך אכילת גבוה אסור לחלל אפילו יום טוב. אז לכן היו אופים אותו לפני החג. אז אין נאכלים פחות משניים. אם יום טוב חל באמצע השבוע, אז היו אופים את הלחם הפנים ערב יום טוב, ואוכלים אותו ביום טוב, אז הוא היה נאכל לשני ימים. ולא יותר על 3. כי אם היה חל יום טוב ביום ראשון, אז היו צריכים לאפות את זה בערב שבת. אז היה נאפה ביום שישי, זה יום אחד. יום שבת לא היו אוכלים אותו כמובן, וביום ראשון אז הוא היה נאכל לשלושה ימים. לחם הפנים. לחם הפנים היו מסדרים על השולחן שהיה בתוך ההיכל מול המנורה. היו סודרים שם 12 לחמים. היו אופים את זה לפני שבת. זה היה עומד על השולחן משך כל השבוע. לשבת הבאה היו מחלקים את זה לכהנים. אז הכי קצת שהיו, הכי קצת זמן שהיו אוכלים את הלחם מאז שהוא נאפה, היה 9 ימים. לחם הפנים אינו נאכל לפחות מ9 ימים, שזה הכוונה כמובן יום שישי היו אופים אותו, שבת היו מסדרים אותו על השולחן, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ובשבת הבא היו אוכלים את זה 9 ימים. ולא יתר על 11, אם חל ראש השנה ביום חמישי, היו צריכים לאפות את זה ביום רביעי, אז היו אופים את הלחם ביום רביעי. ואחר כך היה יום ראשון של ראש השנה ביום חמישי, יום שני של ראש השנה ביום שישי, אחרי זה שבת, אחר כך יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, 11 ימים. היה נאכל בשבת הבא. אין קטן, אין קטן נימול פחות מ8 ימים. קטן מיום שהוא נולד, לא מלאים אותו לפני שעוברים עליו 8 ימים מאז שהוא נולד. ולא יתר על 12. אם הוא תינוק בריא שאין לו בעיה רפואית, לא היו מעכבים, לא מעכבים גם היום, לא מעכבים את הברית יותר מ12 יום. למה שצריכים לעכב את הברית 12 יום? דובר פה שהוא נולד בליל שבת, בין השמשות, ככה באזור של כניסת שבת, בין השקיעה לבין צאת הכוכבים. עכשיו, עד צאת הכוכבים יכול להיות שזה עדיין יום. מהשקיעה יכול להיות שזה כבר לילה. זה כל הזמן הזה ספק יום, ספק לילה. אז עכשיו, כשעוברים עליו 8 ימים, מתי נעשה את הברית? ביום שישי הבא? כי אולי ביום שישי הוא נולד. אבל אם הוא נולד בשבת, אם אנחנו אומרים שהזמן של בין השמשות זה בעצם כבר הלילה של היום הבא, אז צריך למול אותו בשבת, אז אי אפשר למול אותו לפני 8 ימים. מצד שני, אבל בשבת אתה גם לא יכול למול אותו, למה? כי אולי הוא נולד ביום שישי, אז לכן הוא נדחה כבר ליום ראשון. אבל אם חל להיות ראש השנה ביום ראשון, אתה לא יכול למול אותו גם ביום ראשון, וגם לא ביום שני, כי אז היום השני של ראש השנה, רק ביום שלישי תמול אותו. אז יש לנו פה יום שישי, שבת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ואז שבת לפני ראש השנה, ואז ראשון שזה יום ראשון של ראש השנה, שני שזה יום שני של ראש השנה, ויום שלישי, ורק אז ב12 יום אחרי שנולד, אז יוכלו לעשות לו ברית מילה. עכשיו הגמרא מתמקדת רק על ההלכה הראשונה שלמדנו, שזה עניין קידוש החודש. המשנה אמרה שאין פה חתין מ4 חודשים המעוברים בשנה, אז הסברנו מצוין שמכיוון שיש 12 חודשים ואי אפשר לעשות יותר מ8 חודשים של 29, אז יוצא שיש הכי קצת 4, זאת אומרת הכי קצת 4 חודשים מלאים בשנה. זה הבנו. אבל אחרי זה המשנה המשיכה ואמרה שלא היה נראה לחכמים לקבוע יותר מ8 חודשים. עכשיו שאלה היא מה זה 8 חודשים? 8 חודשים מלאים או 8 חודשים חסרים?
מהי לא נראה יתר על 8? אז יש פה למעשה שתי דעות. דעה ראשונה, אמר רב הונא, לא נראה לחכמים לעבר, הכוונה לעשות חודשים מלאים, יתר על 8. זאת אומרת, הכי הרבה שאפשר לעשות בשנה חודש של 30 יום, זה 8 חודשים כאלה. שואלת הגמרא, למה לא 9? מה ישנה 9 דלא? כי הרי כמה חודשים אמור להיות מלאים בשנה? הרי יש בשנה 12 חודשים. הסדר הרגיל הוא חודש מלא, חודש חסר. חודש מלא, חודש חסר. אז זאת אומרת, יוצא מתוך ה-12 חודשים, 6 חודשים מלאים ו-6 חודשים חסרים. עכשיו, אתה רוצה לעשות 8 חודשים מלאים. אז יצא שאתה בעצם דוחה. זאת אומרת, מכיוון שאספת עוד 2 חודשים, עשית אותם במקום 29-30, אז אתה בעצם מוסיף לשנה עוד יום. על כל חודש. אז אם יש לך 2 חודשים שאוספת מלאים, אוספת 2 ימים לשנה. אז מה ישנה 9 דלא? למה אתה לא עושה 9 חודשים מלאים? כי אז יצא לך 3 ימים יותר בשנה הזאת. ואם כן, שתעשה 9 חודשים מלאים, קדים עתי סיירא תלת היומי, כי יצא שהירח יראו אותו 3 ימים לפני ראש חודש, בעיקרון אמורים לראות את הירח בראש חודש. אפו יראו את הירח 3 ימים לפני ראש חודש, רש"י כאן כותב, ומרנני אלמא בתר רבנן, הציבור ירננו, יזלזלו אולי ברבנים של בית הדין. כי הם יאמרו, כל מה דבאו עבדי, הם עושים מה שהם רוצים הרבנים. האמת היא שבאמת מותר להם על פי כללים שהם יודעים לקבוע חודשים לפי איך שהם מבינים. התורה אומרת, כמו שאמרנו, אתם אפילו מזידים. אם יש להם חשבון, שזה מסתדר בצורה כזאת יותר. אבל צריך שהציבור לא ירננו. אבל למה באמת יצא שהירח תיראה 3 ימים לפני ראש חודש? זה דבר מעניין, כי הציבור יודעים שבראש חודש אמור להיות מולד הלבנה בראש חודש עצמו, לא שהמולד הלבנה יהיה 3 ימים קודם. למה באמת זה יוצא שזה 3 ימים קודם? אז זה הולך בצורה כזאת, צריך קצת פה להרחיב קצת בשביל להבין את הנקודה. אז ככה, הרי אנחנו ביום רואים את השמש, ובלילה כמובן רואים את הירח. כיוון שאנחנו, כדור הארץ מסתובב כל יום סביב עצמו. בחלק של הבוקר הוא נמצא מול השמש, בחלק של הלילה הוא נמצא מול הירח. עכשיו, השמש והירח, הם רוב הזמן, הם אחד מול השני. זה גם הסיבה שהירח יש לו אור. הירח מעצמו אין לו שום אור, כל האור שלו מקבל מהשמש. עכשיו, אם הירח נמצא לגמרי מול השמש, אז אנחנו רואים ירח מלא. ברגע שהעולם שלנו קצת מסתיר את הירח, אז מקבל רק חלק מהאור של השמש, אז לכן הוא נהיה חסר קצת. הירח מסתובב במשך חודש, הוא מסתובב סביב כדור הארץ. חוץ מזה שכדור הארץ מסתובב סביב עצמו, הירח מסתובב סביב כדור הארץ. לוקח לירח לעשות סיבוב סביב כל כדור הארץ, משך כמעט חודש, זאת אומרת, באיזשהו מקום זה חודש שלם, רק מכיוון שאנחנו לפעמים עושים חודש מלא, אז זה יוצא בערך חודש. זה 29 יום, ועוד 12 שעות, ועוד 12 שעות, ובערך 44 דקות, כמו שאמרנו. זה יוצא בערך 12 ושלושת רבעי. 12 שעות ועוד שלושת רבעי שעה. אז למעשה, הירח, כשהוא מסיים את הסיבוב סביב כל העולם, הוא נעלם. כי אז הוא בדיוק נמצא בנקודה שכל הכדור הארץ מסתיר אותו מהשמש, אז הוא נעלם. ואז כשהוא ממשיך את הסיבוב, אז הוא קצת זז מכדור הארץ, ואז רואים אותו שוב. זה הזמן של מולד הלבנה. זאת אומרת, יש המולד, זה ההבדל בין מולד הלבנה למולד אחר, זה 29 וחצי יום בערך. עכשיו, דבר שני, ברגע שיש לנו שנה שלמה, זה למעשה 12 חודשים, אז אנחנו מחשבים את הסכום של 29 וחצי יום ו-44 דקות בערך פי 12. זה יוצא בסך הכל 354 יום, 8 שעות ו-874 חלקים. עכשיו, כמה שבועות זה יוצא? למעשה, 50 שבועות יוצא 350 יום, אבל זה 354. זאת אומרת, אם ראש השנה בשנה אחת יצא בשבת, אז שנה הבאה, עד המולד הבא, אחרי 12 חודשים,
יצא שראש שנה יהיה ביום רביעי, 4 ימים אחר כך. כי כשיהיה שבת הבאה יעברו 350 יום, וממולד למולד צריך לעבור 354 יום ועוד 8 שעות ו-874 חלקים. אז זה למעשה יהיה באמצע הלילה של יום רביעי בשנה הבאה, יצא ראש השנה. עכשיו, זה לגבי מולד הלבנה, כמו שהבנו, שבאמת יוצא שמשנה לשנה, ראש השנה שנה שעברה לראש השנה של השנה הזאת, בימי השבוע זה נדחה בארבעה ימים. זאת אומרת, אם שנה שעברה יצא ראש השנה, המולד של ראש השנה בשבת, אז השנה הזאת זה יצא המולד של ראש השנה ביום רביעי. עכשיו, מה לגבי החשבונות של החודשים? אז אם אנחנו עושים חודש אחד 29 וחודש אחד 30, ככה על זה הדרך למשך כל ה-12 חודשים של השנה, 6 חודשים מלאים, 6 חודשים חסרים, אז זה יוצא גם כן 354 יום, אז זה יוצא ממש מתאים, שזה גם כן 350 יוצא 50 שבועות ועוד 4 יום. אז אם נאמר שנה שעברה המולד היה בשבת, שנה הבאה עברו 12 חודשים, 6 מלאים, 6 חסרים, יוצא שראש חודש יהיה ביום רביעי והמולד יהיה ביום רביעי, אז זה מתאים מצוין. אבל אם אנחנו מוסיפים במשך השנה, שזה לא יהיה 6 חודשים מלאים ו-6 חודשים חסרים, אלא 7 חודשים מלאים, 8 חודשים מלאים, כל יום מלא שאנחנו מוסיפים בראש חודש שלנו, אנחנו למעשה מתקדמים, אנחנו למעשה מוסיפים עוד יום לחודש, אז בעצם המולד נשאר באותו זמן. המולד יישאר באותו זמן, אבל אם אנחנו הוספנו לשנה שלנו עוד חודש מלא, אז במקום שהוא יהיה 354 יום, הוא יהיה 355 יום. כי כבר לא 6 כפול 29 ו-6 כפול 30, אלא זה יוצא 7 כפול 30 ו-5 כפול 29. כי הרי יש לנו פה 5 חודשים חסרים ו-7 חודשים מלאים. וככה אם אנחנו עושים עוד חודש מלא, אז גם כן מוסיף עוד יום לשנה של הראש חודש, של הראשי החודשים. אם נאמר נעשה 8 חודשים מלאים ו-4 חודשים חסרים, אז שוב פעם אנחנו מגיעים למצב כזה שאנחנו נמצאים בחודש של 356 יום. וככה אם אנחנו מוסיפים 9 חודשים מלאים, אז אנחנו עושים שנה של 357 יום, שזה למעשה 3 ימים יותר מאשר המולד הלבנה, כי הוא נשאר תמיד 354 יום. אז יוצא שבעצם כשאנחנו נעשה ראש השנה, כבר יש 3 ימים מאז המולד, ולכן רננו העם על בית הדין. שואלת הגמרא, אשתא נמי, גם אם אתה אומר שמעברים רק 8 חודשים, 2 חודשים יותר מאשר שנה רגילה שזה 6 חודשים מעוברים, גם אז קקד אם את תרי יומי, גם אז יצא שהמולד יהיה יומיים לפני ראש השנה. נו, אז עוד פעם רננו העם על בית הדין. עונה הגמרא, הסיבה למה 8 חודשים כן אפשר לעשות, כדי אמר רב הושעיה, רב משרשיה במקום אחר, כגון שהייתה שנה מעוברת, בזה הוא מתרץ איזשהו תירוץ. החנמי, זה התירוץ הזה, יכול גם להועיל לנו פה. הסיבה שאפשר לעשות 8 חודשים מלאים, אבל 9 חודשים מלאים אי אפשר לעשות, כגון שהייתה שנה שלפניה מעוברת. שנה קודם היה, במקום 12 חודשים, היה 13 חודשים, היה שנה מעוברת. ועיבור שנה חודש, הכוונה חודש שאפשר לעשות אותו או 29 או 30, זאת אומרת בית הדין יכולים לקבוע שאדר א' שאותו הוסיפו לשנה יהיה של 30 יום או של 29 יום. אז אם כן, אז הם עשו את זה 29 יום. את החודש של אדר א' עשו 29 יום במקום 30. ואז אם כן, אז ראש שנה שנה שעברה היה לפני המולד בחצי יום. כי הרי הוסיפו עוד חודש, ואת החודש הזה שהוסיפו היה 29 יום. אז זאת אומרת שבעצם הוספנו כאן עוד חודש, ולפי ממולד למולד זה יוצא 29 וחצי יום בערך, אבל אנחנו לא עשינו את החצי הזה, עשינו רק 29 יום הוספנו. זאת אומרת את הימים, את ה-12 שעות של המולד, זה באיזשהו מקום יבוא. שאנחנו נצטרך להגיע, ובסוף אנחנו נראה את המולד 12 חודשים יותר מאוחר, כי אנחנו לא מחשבים אותו בחודש הנוסף שלנו. אנחנו לא עושים חודש של 29 וחצי יום בשביל לסגור לגמרי את המולד, אלא רק 29 יום, אז חצי יום של המולד, אנחנו לא חשבנו בתוך החודש, אותו חודש, אז הוא כל פעם מתקדם בחודשים הבאים. יגיע ראש השנה, אז אנחנו בעצם עושים ראש השנה חצי חודש יותר, אנחנו עושים בעצם את ראש השנה, לפני המולד, המולד יהיה חצי יום אחרי זה. ואם כן,
דל ירחה מליה. תיקח חודש אחד מלא של 30 יום מהשמונה חודשים שעשינו מלאים השנה הזאת, בעד ירחה חסרה, ביחד עם החצי חודש החסר של בעצם שנה שעברה, עשינו עיבור שנה, עשינו 13 חודשים, החודש ה-13 בעצם עשינו אותו 29 יום, אז חצי יום נשאר. אז עכשיו היום הנוסף, השנה שאנחנו מוסיפים עוד חודש מלא, מתכזז עם החצי יום של שנה שעברה. שואלת הגמרא, הרי הוספנו שני חודשים מלאים, ופה מתכזז לנו רק חצי יום. אז והקטי, עדיין המולד יקדים לראש השנה חד יומה. יקדים יום וחצי, אבל בכל אופן לא יומיים. יום אחד הוא כן יקדים. כן, בגלל כמו שהסברנו, כי הרי למעשה פה אנחנו מוסיפים יומיים לשנה, והמולד אמור להישאר באותו זמן, אז הוא אמור להיות יומיים לפני ראש השנה, רק מה אנחנו לוקחים בחשבון ששנה שעברה, המולד היה חצי יום אחרי ראש השנה, ועכשיו זה מתכזז עם היומיים האלה, בסדר? זה מתכזז, אבל עדיין המולד יהיה יום וחצי לפני ראש השנה, כי חצי יורד, אבל שתיים פחות חצי זה נשאר אחד וחצי. עונה הגמרא, לא הדעתה יהודה אינשי, אנשים לא שמים לב ברגע שזה לא שני ימים שלמים, יום וחצי, אנשים לא כל כך שמים לב שהמולד לא מתאים עם הראש חודש. אז אם כן, לפי דעתו של רב הונה, אי אפשר לעשות יותר מ8 חודשים מלאים. אולה אמר, לא נראה לחכמים לחסר יתר על 8, זאת אומרת, לעשות שמונה חודשים מלאים, על זה הוא לא מדבר. הוא רק אומר שחכמים אמרו שאי אפשר לעשות יותר מ8 חודשים חסרים של 29. ולפי זה יוצא שהמשנה בעצם מדברת על מקרה אחד. כשהמשנה אומרת אין פוחתין מ4 חודשים המעוברים בשנה ולא נראה יתר על 8, זה בעצם אחד משלים את השני. כשאתה אומר שאי אפשר לעשות יותר מ8 חודשים מלאים, זה אומר שכמה חודשים חסרים יהיה הכי הרבה. זאת אומרת, אם אתה אומר שאפשר רק 4 חודשים מלאים, אז כמה חודשים חסרים יהיה? 8, כי הרי שנה יש 12 חודשים, 4 חודשים מלאים, אז 8 חודשים חסרים. ומה הייתה המכה אמר? בעצם הסיפה מבארת את התחילת המשנה. מה טעם אין פוחתין מ4 חודשים המעוברים? מה הסיבה שלא עושים יותר מ4 חודשים של 30 יום בשנה? משום דלא נראה לחכמים לחסר יתר על 8, כי חכמים, לפי הכללים שהם קיבלו, של קידוש החודש, אי אפשר לעשות יותר מ8 חודשים חסרים של 29 יום בשנה, אז יוצא שתמיד יהיה הכי קצת 4 חודשים מלאים, לא פחות מזה. שואלת הגמרא, מה ישנה 9 דלא? מה הסיבה שאי אפשר לעשות 9 חודשים חסרים? שאז יצא שיש 9 חודשים של 29, אז זה 9 כפול 29, ועוד מה נשאר? עוד 3 חודשים של מלאים של 30. ואז יוצא שהשנה תהיה, כן, כמה זה בעצם 9 כפול 29 ו-3 כפול 30. זה יוצא ביחד 351 יום במקום 354. מה הסיבה שאת זה אנחנו אומרים דלא? דאם כן, ראש השנה הבאה מייתרה סיהרה תלת היומה. יוצא שהמולד יהיה יותר מאוחר אחרי ראש השנה, בשלושה ימים, כי הרי המולד הוא תמיד 354 יום, ופה כשאנחנו עושים את השנה 351 יום, אז ראש השנה יהיה אחרי 351 יום, אבל המולד יהיה רק שלושה ימים אחר כך, 354 יום אחרי המולד של שנה שעברה בראש השנה. אז אם כן, זה הסיבה שאי אפשר לעשות 9 חודשים חסרים. השתנה, מגם אם תעשה 8 חודשים חסרים, כמייתרה תרי יומי, עדיין המולד מתאחר יומיים אחרי ראש השנה, כי זה יוצא שנה של 352 יום השנה, אבל המולד רק יהיה 354 יום אחרי שנה שעברה, אחרי ראש השנה שעברה, אז עדיין המולד יהיה יומיים אחרי ראש השנה. והגמרת התירוץ גם פה, כדאמר רב משרשיא לתרץ במקום אחר כגון שהייתה שנה מעוברת, הכנה מהתירוץ הזה יכול להועיל גם פה. אתה יודע למה אפשר רק לעשות 8 חודשים של 29 ולא 9 חודשים של 29? כגון שהייתה שנה שלפניה מעוברת. עכשיו, החודש שהוסיף השנה שעברה בשנה המעוברת, שהיה 13 חודשים, אז אדר א' היה של 30 יום. אגב, זה טוב לדעת שתמיד כשאנחנו מדברים על החודש העיבור, כשיש מעברים שנה ל-13 חודשים, מה זה חודש העיבור? הרי מוסיפים
אדר נהיה אדר א' ואדר ב'. חודש העיבור זה אדר א'. האדר הראשון הוא נקרא חודש העיבור, עשו אותו של 30 יום, ולכן יש פה בעצם 12 שעות שאנחנו מאחרים אחרי המולד. זאת אומרת, המולד הוא תמיד יהיה אחרי 29 וחצי יום, ואנחנו הוספנו חודש של 30 יום, יש לנו פה 12 חודשים שהוספנו מעבר, אז כשהגיע ראש השנה הוא היה בעצם 12 שעות לפני המולד. אז לכן דל ירחה חסירה, תוריד חודש אחד חסר מהשמונה חודשים חסרים שעשינו השנה במקום שש חודשים חסרים של 29, בעד דירחא מליא, תקזז אותו עם החודש המלא של השנה המעוברת שנה שעברה. אז אם כן, יוצא שלמעשה יש לנו פה, ומתקזז, זאת אומרת, אתה אומר עכשיו שראש השנה יהיה אחרי 352 יום, והעיבור רק יהיה יומיים אחר כך. לא, הוא לא יהיה יומיים אחר כך, מכיוון שאנחנו התחלנו את השנה הזאת, העיבור החודש לא היה בדיוק בראש השנה, אלא הוא היה 12 שעות אחר כך. אז לכן, אנחנו עכשיו נעשה את ראש השנה, גם אם אנחנו נעשה את ראש השנה יומיים לפני, עדיין זה יהיה, זה לא יהיה יומיים לפני העיבור. למה? כי אנחנו את השנה הזאת התחלנו שהעיבור היה חצי יום אחרי. זאת אומרת, אנחנו בעצם יש לנו, מתוך השתי ימים שאנחנו עכשיו מקדימים את ראש השנה, בעצם העיבור חודש גם ככה הקדים בחצי יום, אז אנחנו סך הכל יום וחצי לפני העיבור. שואלת הגמר, בסדר, והקאטי איקה חד יומה, עדיין יש פה את היום הזה ועוד חצי, שבעצם ראש השנה הוא לפני המולד. אומרת הגמרה, אנשים לא ישימו לב לזה, למה? סברי, אותם אנשים שירות הלבנה, רק יום וחצי אחרי היום הראשון של ראש שנה, הם יחשבו, התחזוי יתחזי. זאת אומרת, בית דין ראו את זה כבר גם אתמול את המולד. אנחנו רואים את זה רק היום, אבל בית דין כבר ראו את זה אתמול. וענן, לאו הדעתין, אנחנו לא מוסרים את הנפש לראות את מולד הלבנה כמו שבית דין מחפשים את מולד הלבנה. אז הם כנראה ראו את זה אתמול, ואנחנו לא ראינו. הם לא יתלו שבית דין טעו בזה שהמולד יהיה יום וחצי אחר כך, כי הם לא יודעים שהמולד הוא רק היה יום וחצי אחר כך. הם יחשבו שכבר היה מולד אתמול, רק הם לא ראו את זה כי לא כל כך היה דחוף להם לראות את מולד הלבנה. שואלת הגמרא, במאי כמיף לגי, במה המחלוקת בין רב הונא לבין אולה? במה המחלוקת בין רב הונא לבין אולה? הרי למעשה המשנה אומרת שלא נראה לחכמים יותר משמונה. עכשיו השאלה היא יותר משמונה חסרים או יותר משמונה מלאים. אז זה המחלוקת בין רב הונא לבין אולה. רב הונא אומר, לא נראה לחכמים להוסיף יותר משמונה מלאים. ואולה אומר, לא נראה לחכמים להוסיף יותר משמונה חסרים, במה הם נחלקו. אז פה אנחנו בעצם נשים בצד את ההסבר של המשנה, וניקח פה כרגע את ההבדל למעשה ביניהם. ההבדל למעשה ביניהם הוא כזה, שלפי רב הונא, אפשר בשנה אחת לעשות שמונה חודשים מלאים של 30 יום. אולה לעומת זאת סובר שאי אפשר, לא, אתה לא יכול לעשות בשנה אחת שמונה חודשים מלאים. אז יש מחלוקת ביניהם, האם אפשר בשנה אחת לעשות שמונה מלאים או לא. עכשיו, במה הם נחלקו? אומרת הגמרא, בעיבור שנה. באותו חודש שמוסיפים בשנה מעוברת, שזה אדר א', בזה המחלוקת ביניהם. מה הם חולקים? דתניא. כמה עיבור שנה? כמה ימים עושים את החודש של השנה המעוברת, את חודש אדר א'? לפי דעת הנקמה, תמיד 30 יום. תמיד חודש מלא. רבן שמעון מגמליאל אומר, חודש, כמו כל חודש, זה יכול להיות מלא, זה יכול להיות חסר. רב הונא, הוא סובר, כמו דעתו של רבן שמעון מגמליאל, חודש, זה יכול להיות גם 29 וגם 30. לעומת זאת, אולה סובר כמו תנא קמא, שזה יכול להיות רק 30 יום. עכשיו, רש"י כאן מסביר, לפי זה, איך הם מסבירים את המשנה. אז ככה, החלק הראשון של המשנה אין הבדל. כי החלק הראשון של המשנה בעצם אנחנו צריכים להוסיף בשנה שעברה 30 יום. וזה כולם מודים שאפשר להוסיף 30 יום. כל ההבדל האם אפשר להוסיף בחודש של השנה המעוברת שהוא יהיה 29 יום. אז לפי זה בואו נסביר את החלק הראשון של המשנה, שבזה כמו שאנחנו יודעים אין מחלוקת בין רב הונא לבין אולה. כל המחלוקת זה בחלק השני לגבי מה שכתוב אין נראה יותר משמונה, האם זה שמונה מלאים או חסרים. אבל הארבע הראשונים כולם מודים שזה מדובר על ארבע מלאים ושני מסכימים בזה. מה הכוונה? אז המשנה אומרת, אין פוחתין בשנה פחות מארבעה חודשים מעוברים. אבל
יוצא, כמה חודשים חסרים יהיה באותה שנה? אם יש נאמר 4 חודשים מלאים, יש 12 חודשים. 4 מתוכם של 30, אז השאר, 8 חודשים הנוספים, הם חסרים של 29. כולם יודעים שאפשר לעשות 8 חודשים חסרים של 29. עכשיו, נשאלת השאלה, אם אתה תעשה 8 חודשים של 29, יוצא שראש השנה יהיה יומיים לפני המולד. כי הרי המולד בעצם לא משתנה. המולד לא נהיה 29 יום בגלל שאתה החלטת לעשות ראש חודש אחרי 29 יום. הוא נשאר 29 וחצי, דופק, כמו שאומרים. כל חודש 29 וחצי בדיוק. אז בעצם בשלב מסוים יצא שהמולד יהיה מוקדם יותר ביומיים. כי אנחנו בעצם עושים את השנה במקום 354 יום, 352 יום, והמולד היא תמיד 354 יום. לא חוששים לזה. למה? כמו התירוץ שתירצנו, שמדובר שהשנה שעברה הייתה מעוברת, בכמה זמן? ב-30 יום. אז אם כן, יש לנו כבר משנה שעברה, אנחנו התחלנו את השנה עם איחור של יום אחד. אז עכשיו כשאנחנו בעצם מקדימים ביומיים, יצא שראש שנה לא יהיה קודם ביומיים, הוא יהיה קודם ביום אחד, וזה אנשים לא שמים לב. אבל זה רק אם אנחנו אומרים שמוסיפים את החודש של 30 יום, וזה בעצם כולם מסכימים שאפשר להוסיף חודש בשנה מעוברת, אדר א', שיהיה 30 יום. זה בעצם הסבר שמתקבל על כולם. עכשיו, בהמשך של המשנה, מה ההסבר שלא עושים מאוחר יותר משמונה חודשים, לא עושים יותר משמונה חודשים? אז לפי דעת אולה, בעצם אין פה חידוש חדש, אלא זה תוספת של ההלכה הראשונה, שהם פוחתים פחות מ4 מעוברים. שלכן לא עושים יותר מ8, הכוונה 8 חסרים, הוא לא יכול להגיד מלאים, כמו שתכף נראה שלפי רבונה, לא יותר מ8 מלאים, כי הוא סובר שהחודש של השנה המעוברת הוא של 29 יום, אבל לפי אולה אי אפשר לעשות את אותו חודש 29 יום, לכן הוא לא יכול להסביר שלא יותר מ8 זה הולך על מקרה אחר. אלא מה? לא יותר מ8, הכוונה לא יותר מ8 חסרים, בגלל שבאמת אי אפשר לעשות פחות מ4 חודשים 30, אז יוצא שמתוך 12, 4 של 30, אז השאר ה8 זה חסרים, פשוט. אבל לפי רב הונא, שהחודש העיבור, החודש הנוסף, של אדר א' יכול כן להיות של 29, אז הוא יכול להגיד שלא נראה לחכמים יותר מ8. הכוונה לא נראה לחכמים יותר מ8 מלאים. אבל 8 מלאים כן אפשר לעשות. נשאלת השאלה אם אתה תוסיף לשנה 2 חודשים מתוך ה-12 של 30 יום, אז במקום שהשנה תהיה של 300, במקום שהשנה תהיה של 354 יום, היא תהיה שנה של 356 יום, 356 יום. אז אם כן, אבל המולד לא מתאים את עצמו לעיבור לשנה שאנחנו בעצם עושים. המולד כן יהיה אחרי 354 יום. אז הוא לכאורה יוצא שהמולד יהיה קודם ראש השנה ביומיים, כי ראש השנה נדחה ביומיים ל-356 יום. הוא יהיה ב-354 יום כבר. לא חוששים לזה, למה? כי מדובר שנה שעברה הייתה מעוברת. בכמה זמן? ב-29 יום. כי לפי דעתו של רבונה אפשר כן שהחודש המעובר יהיה של 29 יום. ואם כן, ולכן זה יוצא ששנה שעברה, ראש השנה היה קצת אחרי המולד. שנה שעברה, ראש השנה היה לפני המולד. עכשיו, זה שהמולד אמור להיות קצת לפני ראש השנה, לא, זה מתקזז עם אותה, או עם אותו חצי יום. בסך הכל יהיה יום וחצי שהמולד יהיה לפני ראש השנה, ואנשים לא שמים לב לזה, ולכן זה אפשרי. שואלת הגמרא קושייה על דעתו של רב הונא. כן, בעצם כל מה שלמדנו עד עכשיו זה נפלא, זה מסתדר טוב, רק אולי צריך באמת להיכנס טוב לעניין, אבל זה מסתדר טוב. עכשיו אנחנו נתמקד רק בדבר אחד, בדבריו של רב הונא. נתמקד, דבריו של רב הונא בעצם אומרים שאפשר בשנה לעשות במקום 6 חודשים של 30 יום, 8 חודשים של 30 יום. שואלת הגמרא על זה קושייה מברייתא. מייטיבי, דבר מדהים. אין עצרת חלה, חג השבועות, באיזה יום בשבוע הוא יהיה? אלא ביום הנף. מתי זה יום הנף? יום ראשון של חול המועד פסח. שאז היו מניפים את העומר, אז מתחיל מספור ספירת העומר. יום שהם מניפים את העומר,
של הסעורים, היו מביאים מנחה של סעורים לבית המקדש, בגלל שבמשך החורף הרי צמחה תבואה חדשה, והיא עדיין אסורה באכילה, עד שעושים תנופת העומר של הסעורים, מביאים מנחה של עומר של סעורים לבית המקדש, מאז סופרים 49 יום עד חג השבועות, ואז מניפים את שתי הלחם, שתי הלחם מתיר גם את התבואה החדשה לבית המקדש, וכולי. בכל אופן, מה שכרגע נוגע לענייננו, שיום הנף זה יום השני של פסח, יום ראשון של חול המועד. חג השבועות תמיד יצא באותו יום שחל יום ראשון של חול המועד פסח. למה? כי הרי אנחנו מתחילים לספור 49 יום, ואז חג השבועות יצא ביום ה-50. אז יוצא ש-49 יום זה 7 שבועות מלאים. עכשיו, חג השבועות מתחיל את השבוע השמיני בעצם, אז זה תמיד יצא באותו יום שבו התחלנו לספור ספירת העומר. אם התחלנו לספור ביום ראשון לדוגמה, אז סיימנו לספור בשבת, כי נגמר לנו בעצם 7 שבועות, אז שבועות יצא ביום ראשון גם. בסדר, זה פשוט. וראש השנה, אין ראש השנה חלה, אלא או ביום הנף, גם כן באותו יום של יום ראשון של חול המועד פסח, או יום אחר כך, שזה לאור עיבורו. זה תמיד יוצא הלילה של העיבור חודש, של חודש ניסן. עכשיו, בעצם זה במילים אחרות אומר א' אייר. אז למה קוראים לזה אור עיבורו? כי א' אייר זה בעצם יום שהוסיפו, זה בעצם אומר שהוסיפו יום לחודש ניסן. אז הלילה אחרי היום שהוסיפו לחודש ניסן, הרי הוסיפו לו למד, אז עיברו בעצם את חודש ניסן מחפתת ללמד, אז הלילה, ליל עיבורו, בעצם יוצא יום ראשון של, זה יוצא בעצם א' אייר. אז באותו יום של א' אייר, תמיד יצא ראש השנה. מתי ש... זאת אומרת ככה, ראש השנה, באיזה יום בשבוע זה יחול? יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, זה יכול לצאת באחד משני הימים. או באותו יום שחל יום ראשון של חול המועד פסח, או באותו, או יום אחר כך, באותו יום שחל ראש חודש אייר. למה זה חל יום אחד אחר כך? אז ככה, הגמרא מסבירה קודם כל. ביש למה לאולה, זה יכול להסתדר טוב עם דבריו של אולה, שאי אפשר לעשות 8 חודשים מלאים. אז זה מובן, דאמר 8 חסרים אבדינן, אפשר לעשות 8 חודשים בשנה של 29 יום, מלאים, מעוברים, מלאים הכוונה, לא אבדינן. אז אם כן, זה מסתדר טוב. למה? כי משכחת לה, יכול להיות שיצא ראש השנה בשתי הימים האלה, או ביום ראשון של חול, באותו יום שחל יום ראשון של חול המועד פסח, או באותו יום שחל יום ראש חודש אייר, א' אייר. מסתדר, למה? כי אם שניהם חסר, אם את שני החודשים, מתוך אותו 8 חודשים, הרי יש לנו כל שנה 6 חודשים חסרים. עכשיו פה הוספנו 8 חודשים חסרים, זה אפשרי לפי דעתו של אולה. זאת אומרת, לפי כולם מסכימים לזה, כן? אבל בכל אופן, מכיוון שהוספנו מ-6 חודשים חסרים, 8 חודשים חסרים, אז כמה הוספנו? 2. אז אם שניהם חסר, או 2 מתוך 8 חסרים, אז יוצא שזה יהיה ביום הנף. אז ראש השנה יחול באותו יום שחל יום ראשון של חול המועד פסח. ואם היה אחד מלא ואחד חסר כמו כל שנה, אז זה יצא לאור עיבורו, זה יצא באותו יום שחל ראש חודש אייר, א' אייר. אבל למה? מה החשבון פה? החשבון פה הוא מדהים ביותר. כמו שאנחנו יודעים, כל חודש אחד מלא, אחד חסר, אחד מלא, אחד חסר, חודש אחד 30, חודש אחד 29, ככה כל השנה. אז יוצא שבעצם בשנה שלמה יש 6 חודשים מלאים, 6 חודשים חסרים, זה שנה רגילה. שנה רגילה יוצא סימן ממש נפלא, מי שיקנה אותו ויזכור אותו, יכול באמת בלי שום לוח לדעת מתי חלים החגים של משך הקיץ. אז ככה, בשולחן ערוך אור החיים, שזה החלק הראשון, סימן תף חף חת מביא, שבחג הפסח אפשר לדעת, אם אדם יודע באיזה יום חל, יום ראשון של פסח, יום שני של פסח, יום שלישי של פסח, הוא יודע מתי יחולו החגים של הקיץ. אז ככה,
סתם, אנחנו יודעים שראש כל המועדות ניסית הפסח. הרי חודש ניסן הוא ראש חודשים, הוא תחילת, הוא ראש השנה של כל החגים. הוא התחילת החגים. ובחג הראשון מרומזים החגים הבאים. אז ככה, יש כזה דבר שנקרא אטבש. מה זה אטבש? א' זה האות הראשונה באלף ב' ות' זה האות האחרונה באלף ב'. אז א' והאות הראשונה והאות האחרונה. אחרי זה ב' היא האות השנייה. אז מה האות אחת לפני האות האחרונה באלף ב'? זה שין, אז זה בש. א' ת' ב' שין. אחרי זה ממשיך. ג' ר' ככה על זה הדרך. אז יש א' ת' ב' שין ג' ר' ד' ק' ה' צדי ו' פ'. עכשיו, כל האותיות האלה, יש סימן לדעת מתי יחול כל אחד ואחד מהחגים. אז ככה, א', א' זה בעצם יום ראשון של פסח. באותו יום בשבוע שחל יום ראשון של פסח, יחול ת', מה זה ת'? תשעה באב. אותו יום שחל ב', היום השני של חג הפסח, יום ראשון של חול המועד, זה שין, מה זה שין? שבועות. חג השבועות יחול באותו יום בשבוע שחל יום ראשון של חול המועד פסח. ג' יום שלישי של פסח, ר' באותו יום יצא ראש השנה. וזה אם אנחנו אומרים אחד מלא אחד חסר, כמו שאנחנו עושים היום את השנה הרגילה שלנו, חודש אחד מלא חודש אחד חסר, יוצא שראש השנה חל באותו יום שחל יום שני של חול המועד פסח, שזה יום שלישי של פסח. ג' ר' בג' של פסח יחול ר' ראש השנה, אותו יום בשבוע. ד' ביום הרביעי של פסח זה קוף. מה זה קוף? ראשי תיבות קריאת, קריאת התורה. שמחת תורה שמסיימים את קריאת התורה של כל הפרשיות. מתחילים את הבראשית מחדש. ה' היום החמישי של פסח זה מקביל לצדי, שזה צום, צום כיפור. יום כיפור יצא באותו יום שחל תמיד יום חמישי של פסח. ו' היום השישי של פסח זה פ', כנגד פ', שזה פורים של שנה שעברה. שנה הבאה אי אפשר לדעת, מכיוון שבחורף כן יכולים להשתנות, גם בלוח השנה שלנו, אפשר לשנות את החודשים. לשנות חודש שיהיה מלא, חסר. ובכן, אנחנו נתמקד עכשיו בסימן השלישי, שביום שלישי של פסח חל, באותו יום שחל יום שלישי של פסח, חל ראש השנה. עכשיו, באיזה תאריך בחודש זה היום השלישי של פסח? זה תמיד יוצא בי"ז בניסן. יום ראשון זה תתוו, יום שני תז, וי"ז זה יום שלישי של פסח. עכשיו, יש לנו מי"ז, אם נאמר שי"ז יצא ביום ראשון לצורך הדוגמה, שזה יום שלישי של פסח, אז כ"ה ניסן גם יחול ביום ראשון, זה שבוע אחר כך. ואז א' אייר, שהוא ליל עיבורו של חודש אייר, א' אייר גם יחול ביום ראשון. זאת אומרת, בעצם פה אנחנו קיבלנו מתנה עכשיו. שאותו יום שאנחנו מדברים עליו, שהוא יום עיבורו, שזה אור ליום עיבורו, שאמרנו שראש שנה חל או באור עיבורו או ביום הנף, אז אור עיבורו הוא בעצם אותו יום של יום שלישי של חול המועד פסח. כי יום שלישי של חול המועד פסח תמיד יחול באותו יום שיחול ראש חודש אייר, א' אייר. כי זה יוצא בעצם בדיוק שבועיים לפני זה. מהיום השלישי של פסח, שזה י"ז ניסן, עד ראש השנה, כמה ימים יש? 161 יום. החשבון הוא מאוד פשוט. נשארו מי"ז ניסן עד סוף החודש 14 יום. עוד 29 יום של חודש אייר, 30 יום של חודש סיוון, 29 תמוז, 30 של אב, ועוד 29 ימים של חודש אלול. סך הכל 161 יום. עכשיו 161 יום יוצא בדיוק, אבל בדיוק 23 שבועות. עכשיו, ואז מגיע ראש השנה, הוא מתחיל את השבוע ה-24. לכן הוא תמיד יחול באותו יום שהתחיל השבוע, שהתחלנו לספור את היום השלישי של חול המועד פסח, אז יצא בעצם היום השלישי של פסח, לא של חול המועד, יום השלישי של פסח, אותו יום שחל יום שלישי של פסח, אותו יום יחול ראש השנה. אותו יום יחול ראש השנה. וזה בעצם יום אחד אחרי יום הנף. הוא יחול בעצם, כן, היום הנף זה היום השני של פסח. יום שלישי של פסח זה בעצם חל באותו יום של ליל עיבורו, דהיינו של ראש חודש אייר. עכשיו, ראש חודש אייר גם יחול באותו יום. אם נאמר יום שלישי של פסח חל ביום ראשון, אז ראש חודש אייר גם יחול ביום ראשון. אז תמיד זה יחול באותו יום. אז ראש השנה יחול גם כן
באותו יום שחל מצד אחד יום שלישי של פסח, מצד שני ראש חודש אייר, מצד שלישי זה יום ראשון של ראש השנה. עכשיו אם כן נמצא שאם השנה היא רגילה כמו השנים שלנו וכמו החשבון שעכשיו עשינו, זה יוצא שאחד מלא אחד חסר, בעצם זה נקרא בגמרא, אם אחד מלא אחד חסר, דיינו כסדרו, יוצא שראש השנה יחול ביום עיבורו של באלף אייר, שזה בעצם יוצא יום שלישי של פסח. בסדר? אבל אם יש שני חודשים חסרים, עכשיו כשיש שני חודשים חסרים, אז חודש אחד חסר מוסיפים בחורף, חודש אחד חסר רק מוסיפים בקיץ. אז בעצם מה שזה יבוא לידי ביטוי לגבי ראש שנה ופסח, שפסח זה תחילת הקיץ וראש שנה זה סוף הקיץ, זה יבוא לידי ביטוי רק בחודש אחד, אז הוסיפו בעצם עוד חודש אחד חסר, אז זה בעצם יוקדם ביום אחד ראש השנה, אז זה יחול במקום ביום שחל יום שלישי של פסח, זה יחול באותו יום שחל יום שני של פסח, ביום הנף, לכן הכלל הזה הוא ממש נפלא. אם זה יום אחד מלא ויום אחד חסר כמו שנה רגילה, זה חל ביום שלישי של פסח, ואם הוסיפו עוד חודש חסר בקיץ, ובחורף עוד אחד, לא קשור, אז בעצם זה יהיה יום אחד קודם, ראש שנה. זה יהיה מקביל ליום השני של פסח, פילי פלאים. אז זה מסתדר לפי דעתו של אולה. אלא, לרב הונא דאמר, עבדינן מעוברין, אפשר לעשות אפילו 8 חודשים מלאים של 30 יום, אז אם כן, יוצא שראש השנה יהיה מאוחר ביום אחד, אם אנחנו נעשה באמת 8 חודשים מלאים, חודש אחד מלא נעשה, בחורף אמנם, אבל חודש אחד מלא נעשה בקיץ, ואם כן יצא שביום אחד ראש השנה נדחה. אז אם נין דמשכחת, לאור אור עיבורו, יכול להיות שזה יצא יום אחר כך, זה יצא בבית אייר, זה יצא נאמר בדלת, ביום רביעי של פסח. אז אם כן זה לא מסתדר, כי הברייתא אומרת שאי אפשר שזה יהיה יום אחר כך, או שזה יצא יום הנף, או יום עיבורו, אור ליום עיבורו. אומרת הגמרא, אמר לך רב הונא ולאולה מניחא, הברייתא הזאת בכלל מסתדרת לפי הכללים שאנחנו מכירים. אפילו לא לפי אולה, למה? מה, רק 8 עוד לא עבדינן? רק 8 מלאים אי אפשר לעשות בשנה? הרי רק 8 אי אפשר לעשות מלאים, אפילו לפי אולה. אבל 7 מלאים לפי אולה כן אפשר. כולם יודעים ש7 חודשים מלא בשנה אפשר לעשות, נכון? עכשיו, את החודש הנוסף המלא, מי המשכבים לעשות אותו בחורף, אפשר גם לעשות אותו בקיץ. בכל מקרה זה יוסיף לנו עוד יום אחד ויתחת ראש השנה ביום. נו, אז מה זה מסתדר לפי דעת אולה יותר מאשר לפי דעתו של רב הונא? זה מה שאומרת הגמרא. 8 עוד לא עבדינן, ה7 עבדינן. ואם אנחנו עושים ה7 עבדינן, זאת אומרת 7 חודשים מלאים כן אפשר לעשות, כי רק 8 חודשים מלאים אי אפשר לעשות לפי דעתו. אז אם אנחנו עושים 7 חודשים מלאים, אז פה הגרסה בלי המילה 7, זמנין דלא עבדינן בסיטווה. יכול להיות שאת אותו חודש מלא לא נעשה בחורף, סיטווה כמובן החורף, אלא ועבדינן בקייטה, נעשה את זה בקיץ, את אותו חודש מלא. וזה דוחה את ראש שנה גם כן ביום אחד, ואבי לאור עיבורו, זה יוצא באותו יום שלך על בית אייר, בעצם גם יום רביעי של פסח, אותו דבר. אלא, את הברייתא הזאת, לא לפי אולה ולא לפי רב הונא אפשר להסביר, אלא הברייתא הזאת זה בעצם דעה אחרת לגמרי, זה דעת אחרים. אלא, המני אחרים היא. לפי מי הולך את הברייתא הזאת, זה דעתם של אחרים. דתניא, אחרים אומרים, לפי דעתם של אחרים, אין מושג כזה לעבר את החודש, לעשות אותו 30 יום סתם. אלא, כמה החודש ממולד הלבנה למולד אחר, ככה עושים ראש חודש, מכיוון שזה יוצא 29 וחצי יום, לכן עושים חודש אחד מלא, חודש אחד חסר, ככה לפי הסדר הזה יוצא שיש 6 חודשים מלאים של 30, 6 חודשים חסרים של 29, אז יוצא סך הכל 354 יום שזה שנה. לכן אין בין עצרת לעצרת, אין בין שנה אחת חג השבועות לשנה הבאה חג השבועות, ואין בין ראש השנה לראש השנה, אלא 4 ימים בלבד. אם יחול חג השבועות ביום ראשון, בשנת תשע"ט, אז בשנת תש"פ זה יחול ביום חמישי, 4 ימים הפרש. אותו דבר ראש השנה. למה? מכיוון שזה יוצא 354 יום, ו-350 יום זה בדיוק 50 שבועות, זה יוצא בדיוק 50 שבועות, ולמעשה, ה-4 ימים הנוספים, זה בעצם דוחה את היום בשבוע. זאת אומרת, אם היינו עושים, נאמר, 351 יום, היום ה-351 יוצא ראש השנה, זה היה יוצא בדיוק כמו שנה שעברה. אבל מכיוון, כי זה השבוע, מתחיל השבוע ה-51, מכיוון שזה נדחה ב-4 יום, אז
הראש שנה יהיה ביום רביעי בשבוע אחר כך. זאת אומרת, 350 לשבוע עגול, סגור, ועוד 4 ימים נוספים, לכן זה נדחה תמיד ב-4 ימים. ואם הייתה שנה מעוברת אותה שנה, ואז מוסיפים 29 יום, אז 28 יום זה יוצא 7 זה 14, ועוד 7, 4 כפול 7 זה 28, זאת אומרת, 4 שבועות עגולים, ועוד יום אחד שזה ה-29, לכן זה נדחה בעוד יום נוסף השנה. אז אם כן, זה לפי דעתם של אחרים, יוצא שההפרש הוא תמיד יהיה 4 ימים. שואלת הגמרא סוף סוף לאחרים, כיוון שכל השנים הם הולכים כסדרם, אז תמיד יחול, ראש השנה יחול תמיד ביום עיבורו, אור ליום עיבורו. כי אמרנו שכשזה כסדרו, יום, כשיוצא השנה כסדרה, חודש מלא חודש חסר, יוצא שראש השנה יחול כמו אותו יום, כמו היום השלישי של פסח. שזה בעצם שבועיים לפני יום עיבורו, אור ליום עיבורו של ניסן, שזה בעצם א' אייר. זאת אומרת, תמיד אם אנחנו אומרים שלפי אחרים, אם אנחנו אומרים שהברייתא שאומרת שראש השנה יחול או באור ליום עיבורו או ביום הנף, הולך לפי אחרים, זה לא מתאים, כי לפי אחרים זה תמיד יהיה אור ליום עיבורו, כי זה תמיד אחד מלא אחד חסר, כי זה הרי כסדרו. הם סוברים שזה צריך להיות רק כסדרו. כי הברייתא אומרת שאם זה כסדרו, דהיינו אחד מלא אחד חסר, זה יהיה אור ליום עיבורו. לפי אחרים תמיד זה יהיה כסדרו. אז מה הברייתא אומרת שאם עושים שניהם מלאים, אז זה יהיה, אם עושים שני חודשים מלאים נוספים, אז זה יצא יום הנף. הרי אף פעם לא עושים שני חודשים מלאים לפי אחרים. אומרת הגמרא, סוף סוף לאחרים ביום הנף לא משכחת לה. זה לא יכול לצאת אף פעם ראש שנה באותו יום שיצא יום הנף, דהיינו יום שני של פסח. עונה הגמרא, משרשה זה כן יכול לצאת לפי דעתם. אגב, זה רב משרשה שתמיד אמרנו, כמו שתירץ רב משרשה ששנה שעברה הייתה מעוברת, אז זה רב משרשה הזה. אמר רב משרשה כגון שהייתה שנה מעוברת. שנה מעוברת, השנה הייתה. ועיבור שנה, דהיינו חודש אדר ראשון, היה של 30 יום. ואם כן, בקיץ, בשביל להשוות את העיבור, יעשו עוד חודש אחד חסר, במקום שיהיה 3 חסרים בקיץ, כי הרי יש 6 חסרים, 3 לקיץ, 3 לחורף. אז השנה הזאת יעשו 4 חסרים בקיץ. דל ירחא, תיקח חודש אחד מהקיץ שהיה אמור להיות חודש של 30 יום, ותעשה אותו 29 יום. לבעד ירחא, בשביל להשוות את אותו חודש אדר א', שעשינו אותו חודש של 30 יום, חודש מלא. עכשיו יוצא שבקיץ בעצם רק החסרנו יום אחד. אז ראש השנה יחול יום אחד קודם. ואם כן, דמשכחת לה ביום הנף, במקום שזה יהיה באותו יום של יום שלישי של פסח, שהוא כנגד אור ליום עיבורו, א' אייר, זה יהיה יום אחד קודם ביום השני של פסח. אז זה המקרה שיחול ראש שנה באותו יום שחל אור ליום עיבורו, לפי דעתם של אחרים. אמר לרבה דברה אבא לרבה, אם אתה אומר שתמיד אנחנו הולכים כסדרו, חודש מלא, חודש חסר לפי דעתם של אחרים. אז אם כן, אחרים מניין עתה להשמיעינן, מעשרה כל אחרים באים להגיד לנו חשבון, ברור שלא יהיה הבדל בין עצרת לעצרת ובין ראש השנה לראש שנה, אלא 4 ימים. פשוט, אם זה 354 יום, זה יוצא בעצם 50 שבועות ועוד 4 ימים, תמיד זה דוחה ב-4 ימים. שנה מעוברת, מוסיף עוד יום, אז יהיה 5 ימים הפרש. בעצם מה החידוש כאן? מה, הם בסך הכל רצו ללמד אותנו את החשבון? אפשר לחשב את זה לבד. אומרת הגמרא כמה שמלן, החידוש כאן, שאפילו אם לא באו עדים ביום הראשון, בכל זאת מקדשים את החודש בדין. וצריכים הרי לקדש על פי הראייה. אם לא באו לך עדים ביום ה-30, אז לפי מה שאנחנו מכירים, מחכים ליום ה-31, ואז מקדשים את החודש. לא, החידוש של אולה, זה לא בעינן מצווה לקדש על פי הראייה, אלא תמיד הולכים חודש אחד מלא, חודש אחד חסר, בין אם באו עדים, בין אם לא באו עדים. מתקיף לרבינה, והאיקה יומי דשאי, הרי גם אם אתה מחשב לפי המולד הלבנה מחודש לחודש, עדיין יש את היום של השעות. יש יום אחד שמוסיפים עוד חודש מלא של 30 יום, כנגד אותם שעות, 8 שעות שהן נוספות. הרי אמרנו שזה יוצא 354 יום ועוד 8 שעות. אז כנגד ה-8 שעות האלה, באיזשהו שלב זה מצטבר. במשך 3 שנים זה מצטבר, ועושים עוד יום מחודש של 30.
ויומא דתלתין יומי, דתלתין שני, הרי יש עוד, חוץ מהשמונה שעות, יש עוד 876 חלקים נוספים בשנה, חוץ מ-354 יום. אז אם כן, את אותו, אותם 876 חלקים, במשך 30 יום זה מצטרף ליום שלם, וכנגד זה עושים עוד חודש מלא. אז אם כן, איך אתה אומר שתמיד עושים חודש מלא, חודש חסר? יש לפעמים שמוסיפים חודש מלא נוסף, פעם בשלוש שנים, פעם בשלושים שנה, אפילו לפי דעתו של אולה, כי הרי הוא הולך לפי העיבור, ולפי העיבור צריך להוסיף את הכיזוזים האלה של השמונה שעות וה-876 חלקים. אומרת הגמרא, כיוון דלייטי בכל שעתה, זה לא כל שנה מוסיפים את היום הזה, זה רק פעם בשלוש שנים או פעם בשלושים שנה, לא כך חשיב, אז אחרים לא חישבו את זה, לא חישבו את זה. אומרת הגמרא, ואף שמואל סבר לה כרב הונה, שאפשר לעשות גם שמונה חודשים מלאים של 30 יום בשנה אחת. מה הראיה? דאמר שמואל, אין שנת לבנה, שנה של הירח, פחותה מ-352 יום. זה לא יכול לצאת פחות מ-352 יום, ולא יתרה על 356 יום. איך זה נהיה? הכיצד? אם שניהם, שבדרך כלל היום אמורים להיות חסרים, שני חודשים שהיו אמורים להיות של 29 יום, עשו אותם מלאים, אז יוצא שזה לא 354 יום, כמו שהיה אמור להיות חודש מלא חודש חסר, אלא הוסיפו עוד שני ימים, כי עשו עוד שני חודשים מלאים, אז זה יהיה 356 ימים אותה שנה. ואם, כן, זה הכוונה שישה, זה יהיה 356. ואם שניהם שהיו אמורים להיות מלאים עשו אותם חסרים, אז במקום 354 זה יהיה שניים פחות, אז יהיה 352, זה המילה שניים. ואם אחד מלא ואחד חסר, שזה כסדרו, אז זה יהיה 350 וארבעה, זה מה שכתוב כאן ארבעה. שואלת הגמרא קושייה גם על רבונה וגם על שמואל, שאומרים שיכול להיות שמונה חודשים מלאים בשנה. מייטיבי קושייה מברייטה, הרייני נזיר כימות החמה. אדם שמקבל עצמו נזיר, להיות נזיר כמו ימות החמה. שנה של ימות החמה. מונה נזירות 365 ימים, כמניין ימות החמה. בסדר? אם הוא נודר נזירות כמניין ימות הלבנה, שהוא הולך להיות נזיר, לא לגלח את שערו, לא לשתות יין, או לאכול דברים מענבים, לא להיכנס לבית הקברות, לא להתעמל למתים. כמו ימות הלבנה, כמה זמן זה ימות הלבנה? מונה נזירות 354 ימים כמניין ימות הלבנה. שזה הזמן של ימות הלבנה. ואם איתה, אם זה נכון, שאפשר לעשות גם שמונה חודשים מלאים, זמנין דמשכחת לה 356, לא רק 354, אומרת הגמרא, נכון, אבל בנדרים הלך אחר לשון בני אדם. נדרים כשאדם נודר שהוא הולך להיות נזיר זמן מסוים, הוא מתכוון להגיד על אותו זמן כמו שאנשים רגילים לקרוא לזה. ונכון שיכול להיות שנת הלבנה יותר זמן, אבל הולכים לפי לשון בני אדם. ולשונם של בני אדם זה לפי רוב שנים, ורוב שנים זה באמת יוצא 354. ואף רבי סבר לה כרב הונה, שאפשר לעשות שמונה חודשים מלאים של 30 יום בשנה. דתניא, מעשה ועשה רבי תשעה חודשים חסרים. הוא עשה תשעה חודשים חסרים, שבעצם 29 יום. ונראה חודש בזמנו. אחר כך, אחרי שלושה חודשים שהיו ברצף 29 יום, המולד היה בזמן של ראש חודש, וזה מוזר. כי זה הרי היה צריך להיות שמכיוון שהוא החסיר את החודש, אז המולד היה צריך להיות שלושה ימים אחר כך. כי הרי הקדימו את הראש חודש ביום, שלושה פעמים. והרבי מתמה ואומר, עשינו תשעה חודשים חסרים השנה הזאת, ונראה חודש בזמנו? איך ייתכן? הרי 354 יום פחות שלושה ימים זה 351 יום. אז אם כן צריך להיות ראש שנה יוצא אחרי 351 יום, אבל המולד צריך להיות בג' תשרי, שלושה ימים אחר כך. למה זה באמת המולד בראש השנה, באותו יום? הרי בעצם החסרנו מהשנה שלושה ימים, והמולד לא אמור להיחסר, המולד אמור להיות בזמנו. אמר לפניו הבן שלו, רבי שמעון בר רבי, שמה שנה שעברה מעוברת הייתה, אולי היה עוד חודש נוסף שנה שעברה, ואותה חודש אדר א' ועיבור שנה היה של 30 יום. ובנוסף, אשתקד, עוד שנה אחת קודם, עשינו שניהם, שניים מתוך אותם חודשים שאמורים להיות חסרים של 29 יום, עשינו אותם מלאים, ואז בעצם יש פה שמונה מלאים באותה שנה אחת קודם, אז דל תלתה, תוריד את אותם שלושה חודשים חסרים,
שאתה עכשיו השנה החסרת 3 חודשים, נכון? אבל תשווה את זה לבעד ההתלטה לאותם 3 חודשים מלאים. חודש אחד של שנה שעברה ושני חודשים מלפני שנתיים שעשינו מלאים, הוספנו מלאים, וקם לי בדוחתא, ואז זה יוצא, שזה באמת יוצא באותו זמן, 354 יום של השנה, כנגד 354 יום של המולד של שנה שלמה. אמר לי, רבי מאוד התפלא מהבן שלו, מהתירוץ שהוא ענה לו, נר ישראל, אתה מאיר את עיני חכמים כמו נר שמאיר, כן הווה, באמת עכשיו אני נזכר ששנה שעברה הייתה שנה מעוברת, ועיברו את השנה בחודש של 30 יום, ולפני שנתיים באמת עשינו 2 חודשים מלאים. ולכן זה באמת מתכזז עם 3 חודשים חסרים שעשינו השנה הזאת. עד כאן, שעה טובה ומוצלחת, השיעור על דף ט'.